שמי חנה קטן, אני רבנית, אני אימא ברוכת ילדים ונכדים, ברוך השם. וכעת יש לנו 7 בנים וחתנים, לוחמים. מצד אחד בראש, בשכל, אני מאמינה בקדוש ברוך הוא, אני יודעת שהכל מושגח. יודעת שכל מה שקורה, בצורה שזה קורה בדיוק, זה מדויק. אבל שלהוריד את זה מהשכל ללב, זה לא כל כך פשוט. אולי במהלך היום כן, שמגיעים ללילה, אז החגיגות. אני ממש משתדלת ללכת לישון שאני ממש עייפה. ולפעמים גם אני אגלה לך סוד, לפעמים אני גם מסתובבת באמצע היישוב בלילה, כי אני פשוט באי שקט. ואני יכולה להגיד שאני נמצאת במציאות שבו הילדים שלי גדולים ממני. כנראה שהצלחנו להעביר מסורים, והם לקחו זה עוד כמה קומות. הם מאוד שלמים עם הנושא הזה, המשפחות שלהם, הבנות, הקלות, הנכדים, הם מאושרים ושמחים, והם יודעים שיש פה מלחמה צודקת, ושיש פה שליחות גדולה, ושעם ישראל נמצא עכשיו במצב שהוא חייב, שכולם יתרמו את שלהם. אמא צריכה לשחרר את חבל הטבור. אמא לא מנהלת את החיים של הילדים שלה. יש לך תסריט בראש, אני אעשה ככה איתו, אני אשים אותו בבית ספר הזה, יהיה לו את הזה, ובדיוק יהיה כמו שאני רוצה. יש לו חיים שלו, הבחירות שלו, זה שלו. אבל כשאתה שליח, ושאתה יודע שאתה חלק מדבר גדול, אין לך בחירה חופשית בעניין הזה. אני אביא לכם משהו לאכול, שיהיה לכם פה. בעצם כל הציבור שמגויס עכשיו, יש להם עוצמה כזאת שלא מאפשרת בכלל לחשוב על הפרט. המחשבה היא כלל ישראל. עם ישראל עכשיו הוא ממש נראה בתפארתו, בניגוד למה שהיה לפני כמה חודשים. עם ישראל מראה את הפנים האמיתיות שלו. אני כבר נוהגת 42 שנה, זה הרבה זמן. לא, עשיתי את הרישיון שבעלי היה בצבא אז, במלחמת המפרץ. הייתי בהיריון עם הילדה, עם צביה, שבדי חושב אנחנו יכולים לקריאות בעלה. מה אני אעשה, זה? מה שלומך? אחד אני משמיע לך, יאור אדוני פניו אליך וחונקה, יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. אני לא מוותרת על הנס. אני אדפוק על הדלת חזק, שיהיה לנו נס גלוי. האסון היה כל כך לא טבעי, אז גם בעזרת השם גם הישועה תהיה כל כך לא טבעי.